פייסבוק. שאלה 10. ארבע כפול שלוש בחזקת x ועוד שתיים, ופחות שתיים. ארבע כפול שלוש בחזקת x פחות שתיים. ועוד 2 בחזקת x, ועוד 2 כפול 3 בחזקת x שווה 5 כפול 2 בחזקת x מינוס 2, ועוד 3 כפול 2 בחזקת x ועוד 1 מינוס 3 בחזקת x פחות 1. אוקיי, אז בואו, כן, יש לנו פה משוואה עם בסיסים של 2 ו-3. אז 4 כפול 3 בחזקת x, 3 במינוס 2 זה תשיעית, אז יש לי 4 חלקי 9 כפול 3 בחזקת x, ועוד 2 בחזקת x, ועוד 2 כפול 3 בחזקת x, ועוד 5 חלקי 4, כי 2 במינוס 2 זה רבע, 5 חלקי 4 כפול 2 ב-x, ועוד 3 כפול 2 ב-1, שזה 6, 6 כפול 2 ב-x פחות 3 בחזקת x כפול 3 במינוס 1, שזה שליש. שליש כפול 3 בחזקת x. ובואו נעשה כמו שאמרנו קודם, צריך לחלק, כן, יש לנו שני בסיסים שונים, צריך לחלק באחד מהם, אפשר כי הוא לא מתאפס. בואו נחלק את שני האגפים ב-3 בחזקת x. אני מחלקת את כל מחובר ב-3 ב-x. איפה השוויון פה? פה יש שוויון. אוקיי, אז פה הוא מצטמצם, בקובה הראשון, יש לי 4 תשיעיות ככה, ועוד 2 שליש בחזקת x, ועוד 2, 3 ב-x מצטמצם, שווה ל-5 רבעים כפול 2 שליש בחזקת x, ועוד 6, כפול 2 שליש בחזקת x מינוס שליש, ו3 בחזקת x מצטמצם. ועכשיו יש לי מחובר אחד בכל התרגיל שאני יכולה להגדיר אותו כ-t. בסדר? אז רגע, זה 2 שליש ב-x וזה 2, זה 2 שליש ב-x וגם זה 2 שליש ב-x. אז מה יש לי? יש לי 4 תשיעיות, ועוד t, ועוד 2, שווה ל-5 רבעים t, ועוד 6t, פחות שליש. בואו נעביר את כל הביטויים עם t לצד אחד. 4 תשיעיות, ועוד 2, ועוד שליש, שווה ל-5 רבעים t, פחות t, ועוד 6t. אז 4 תשיעיות, כן, אז בואו נהפוך את, ניתן פה מכנה משותף 9. 4 תשיעיות ועוד 18 תשיעיות ועוד 3 תשיעיות, שזה שליש, שווה, בואו ניתן פה מכנה משותף 4, אז 5 רבעים t פחות t זה רבע t. בסדר? אם אני עושה מכנה משותף 4, אז יש לי t ועוד 24 t חלקי 4, נכון, זה יהיה רבע t ועוד 6 t, שזה 4 ועוד 18, 22 ועוד 3, 25 חלקי 9, שווה ל-25 t חלקי 4. אז אפשר לצמצם את שני האגפים ב-25, ולהכפיל את שני האגפים ב-4 כדי לקבל 4 תשיעיות שווה t, או ליתר דיוק 2 שליש בריבוע שווה t. אבל t היה 2 שליש בחזקת x, אז 2 שליש בחזקת x שווה ל-2 שליש בריבוע, לכן x שווה 2. וזה אולי טבלה של תחום הגדרה, אז זה התשובה.